מתחברים כעת לשיעורו של הרב יעקב עדס שליטה בבית המדרש בירושלים, השיעור על פרשת השבוע, פרשת חיי שרה. בפרשת השבוע, חלק גדול מהפרשה, התורה מתארת באריכות את העניין של יזר עבד אברהם אבינו הלך להביא שידוך ליצחק אבינו, ומהשידוך הזה קם בית ישראל לתפארה לדורי דורות. החז"ל במדרש רבה אומרים על הפרשה הזאת, על העסק הזה של אליעזר, שכתוב כל כך באריכות בתורה, יפה שיחתן של, אמר רבי יחיא, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. שהפרשה של אליעזר כפולה היא, זאת אומרת, לא רק שזה ארוך בפרטי פרטים, אלא זה כתוב פעמיים. קודם כל העסק, מה שהיה משל אליעזר, היה עם אברהם עד שהוא הגיע, עד שהוא מצא את האישה, ואחר כך שהוא בא לבית פתואל, כשהוא אמר שהוא יספר להם מה היה, אז היה אפשר לכתוב בקיצור, ויספר להם העבד את כל הדברים אשר היו. במקום זה כתוב הכל מחדש, מה שהוא סיפר להם. אז מהתורה כל כך העריכה בזה, ולעומת זה יש הרבה הלכות חמורות שלומדים אותם מאיזה אות אחת או מילה אחת, אז רואים מזה עד כמה זה חשוב. אומר בלכון וסרמן בצהל בספר קובץ שיעורים חלק ב', שמכאן רואים שכל דבר שהתורה מעריכה בו וכופלת אותו, זה דבר שיותר חשוב. למה באמת כל כך חשוב שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים? אז לפי הפשט העניין הוא שיש ללמוד מזה הרבה הנהגות, הרבה לימודים שאותם למדו עבדי האבות מהאבות הקדושים, ולכן זה כל כך חשוב לנו. ומה, כשאנחנו מסתכלים בפרשה כאן אצל אליעזר, מה המסר המרכזי שרואים פה? איך הוא רואה שהכל זה רק תלוי בהשם יתברך, ולכן על כל פרט ופרט הוא מתחנן להשם, מודה להשם, מזכיר את השם, משתחווה להשם, הכל הכל עם השם יתברך. זה דבר שהוא נכון לכל החיים, אבל בפרט יש ללמוד מכאן מהפרשה שזה חשוב מאוד לענייני שידוכים. ובאמת אני רגיל לומר כבר הרבה שנים שיש סגולה גדולה לענייני שידוכים, זה להרבה דברים סגולה, אבל בפרט לענייני שידוכים, להיות רגיל בלי נדר ללמוד כל יום, או ממש כל יום, כמעט כל יום, את תוכן הדברים של ספר מסילת ישרים בפרק כ"ה. ספר מסילת ישרים יש בו 26 פרקים כמניין שם הוויה, והפרק אחד לפני האחרון, פרק כ"ה, זה סגולה גדולה לענייני שידוכים. יש לי איזה ידיד שהיה כותב בעיתון שהיה נפוץ מאוד בשעתו, אם כבר לא קיים העיתון הזה, היה רק כותב מפעם לפעם סגולות לשידוכים, והוא כתב גם פעם את הסגולה הזאת, והוא סיפר לי שמכל הסגולות שהוא כתב, ורבות הנה סגולות יותר מפורסמות ופחות מפורסמות, הסגולה שהכי הרבה אנשים חזרו אליו ואמרו לו עשינו את זה וזה עבד, זה הסגולה הזאת, ללמוד את המסילת ישרים בפרק כ"ה כל יום. אבל אני רוצה להדגיש, חשוב בלי נדר גם אחרי שהאדם זוכה לישועה להמשיך ללמוד את זה, כי תמיד אדם צריך ישועה בכל, ובפרט בעניין הזה של נישואין, שהנישואין תמיד ימשיכו כתקנם ויש לו בית וכו' וכו'. זה פרק קצר מאוד, פרק כ"ה, זה ממש איזה שתי דקות בערך לקרוא את זה, אבל לשים לב מה שקוראים, להתבונן בדברים, להתחבר לרוחניות של הדברים. אז נקרא עכשיו בלי נדר את המסילת ישרים פרק כ"ה. אני מקדים לפני שאני קורא את זה שהתוכן הפרק כולל שני חלקים. הראשון, לדעת תמיד שהשם ברוך נמצא בכל מקום, תמיד אנחנו מולו, על ידו. השני, לדעת שכל פרט הכי קטן במעשים שלנו עתיד לבוא לדין לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ואני קורא בלי נדר את המסילת ישרים פרק כ"ה. אומר המסילת ישרים, אך דרך קניית היראה הזאת, דהיינו, יראת שמיים בדרגה גבוהה, המסילת ישרים מסביר שיש כמה סוגים של יראת שמיים, היראת שמיים בדרגה הגבוהה שהיא, שהיא החשובה, אומר הוא ההתבונן על שני עניינים אמיתיים. האחד הוא, היות שכינתו יתברך נמצאת בכל מקום שבעולם, ושהוא יתברך משגיח על כל דבר קטן וגדול. אין נסתר מנגד עיניו, לא מפני גודל הנושא ולא מפני פחיתותו, אלא הדבר הגדול והדבר הקטן, הנקלה והנכבד, הוא רואה והוא מבין בלי הפרש. ומה שאמר הכתוב בספר ישעיהו פרק ו', מלוא כל הארץ כבודו, שהשם בך נמצא בכל מקום. הוא מסביר עכשיו את הדבר הראשון, קודם הוא כתב בקצרה את שני הדברים, הראשון שהשם בך נמצא בכל מקום, והשני שהוא משגיח על הכל והכל עתיד לבוא לדין. עכשיו הוא מסביר יותר באריכות את הדבר הראשון.
ומה שאמר הכתוב מלוא כל הארץ כבודו ואומר ברמיהו עלו את השמיים ואת הארץ אני מלא ואומר בתהילים מיקה השם וכולי המקביעי לשבת המשפילי לראות בשמיים ובארץ ואומר כי רם השם ושפל יראה וגבוה ממרחק ידע וכיוון שהתברר לו שבכל מקום שהוא הוא עומד לפני שכינתו יתברך אז מאליה תבוא בו היראה והפחד בין ייקשל במעשיו שלא יהיו כראוי לפי רוממות כבודו ומה שאמרו במשנה במסכת אבות פרק ב' משנה א' תמה למעלה ממך עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים כי כיוון שהשגחת הקדוש ברוך הוא על כל דבר והוא רואה את הכל ושומע את הכל ודאי שכל המעשים יהיו עושים רושם וכולם נכתבים בספר אם לזכות או לחובה כל מצווה שבן אדם עושה ולו הקטנה ביותר יש עליה שכר עצום שאי אפשר לתאר וכל עבירה שאדם עושה ולא חזר עליה בתשובה נורא והיום אחרי 120 מה מחכה על זה אחרי כשאדם אחרי הפטירה מגיע לעולם הבא ואומנם הדבר הזה ששני הדברים האלו שאמרנו שהשם בך נמצא בכל מקום ושכל פרט הכי קטן בעניינים שלנו עתיד לבוא לחשבון לפניו אומנם הדבר הזה אינו מצטייר היטב בשכל האדם אלא על ידי התמדת ההתבוננות וההסתכלות הגדול כי כיוון שהדבר רחוק מחושנו אפשר לראות בעיניים את השם יתברך לא יציירו השכל אלא אחר רוב העיון וההשקפה וגם אחר שיציירו יסור הציור ממנו בנקל אם לא יתמיד עליו הרבה ונמצא שכמו שרוב ההתבונן הוא הדרך לקנות העירה התמידית כנסח הדעת וביטול העיון הוא המפסיד הגדול שלה יהיה מחמת תרודות וברצון כל השח הדעת ביטול עירה התמידית אומר כאן המסלט שרים דבר נורא האדם צריך בשביל לשמור על דרגה רוחנית גבוהה תמיד לשנן את שתי הידיעות האלו אם הוא הפסיק לשנן אותם אפילו לא באשמתו היה איזה סיבות הכרחיות שהוא היה עסוק מאוד בדברים חשובים ירדה הדרגה הרוחנית שלו ממשיך המסלט ישרים ואומר ומה שציווה הקדוש ברוך הוא אל המלך ובפרשת שופטים אז על הספר תורה אומר למלך והייתה עמו דיינו הספר תורה יהיה עמו וקרא בו כל ימי חייו למען ילמד ליראה את השם הלמד שאין היראה נלמדת אלא מן הקריאה הבלתי נפסקת ותדקדק שאמר למען ילמד ליראה ולא אמר למען יראה אלא לפי שאין היראה הזאת מושגת בטבע כי אדרבה רחוקה היא ממנו מפני גשמיות החושים ואינה נקנית אלא על ידי לימוד ואין לימוד ליראה אלא ברוב ההתמדה בתורה ודרכיה בלי הפסק והוא שיהיה האדם מתבונן ומעיין בדבר הזה תמיד בשבטו, בלכתו, בשוכבו ובקומו עד שיקבע בדעתו אמיתת הדבר והיינו אמיתת הימצא שכינתו התברך בכל מקום ויותנו עומדים לפניו ממש בכל עת ובכל שעה ואז יראה אותו באמת ומה שהיה דוד המלך מתפלל ואומר הורני השם דרכך אהלך באמיתך יחד לבבי לירא שמך סיימנו בזה את המסילת ישרים בפרק כ"ה זה דברים חשובים מאוד אני מתאר לעצמי שלכל מי שומע שומע אותנו יש בבית ספר מסילת ישרים אם לא בבית אז בבית כנסת או באיזה מקום שהוא נמצא וזה גם ספר שאפשר בקנות לקלוט אותו עולה במחיר נמוך בכל חנות של ספרי קודש וחשוב מאוד הדבר הזה המסילת ישרים עצמו אומר את זה שאם אדם רוצה דרגה רוחנית רצינית אז צריך לשנן את מה שכתוב בפרק הזה כל הזמן אני אומר להנחה, אני אומר פעם ביום, המסילת ישרים אומר הרבה יותר מזה. קראנו שהוא אומר, והוא שיהיה האדם מתבונן ומעיין בדבר הזה תמיד, בשבטו, בלכתו, בשוכבו וקומו, עד שיקבע הדבר בדעתו. אז לפחות פעם ביום נשתדל לקרוא את הדברים האלו, לפחות לחשוב עליהם. אז זה דבר חשוב מאוד בשביל עצם עבודת השם יתברך, אבל מלבד זה,
זה גם סגולה גדולה מאוד לכל הדברים הטובים, ובפרט לענייני שידוחים שהתורה לימדה אותנו בפרשת חיי שרה, באריכות של הפסוקים של אליעזר, כפי שחז"ל אמרו על זה, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר טובה מתורתן של בנים, שזה בא ללמד אותנו את דרכי ההצלחה לשידוך, להרגיש את הקשר עם השם יתברך בזה, להרגיש שהכל רק מהשם יתברך, זה מפתח גדול מאוד לדבר הזה. אז לכן העצה הזאת עצה שמועילה מאוד, וכמו שאמרנו, רבים עשו ועלתה בידם. אני לא בפירוש אומר, לא שאני יכול לומר שכל אלו שאמרו לי שניסו את זה, כולם אמרו שמיד זה עבד, אבל הרבה מאוד אמרו לי שעל ידי זה באמת זכו לישוע. והעניין הזה לחשוב שהשם יתברך נמצא בכל מקום, זה דבר שגם מביא דרגות רוחניות גבוהות מאוד מאוד. הרמה באור החיים סימן א' סעיף א' אומר, שוויתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול במעלות הצדיקים, בגלל שלא דומה איך אדם מתנהג כשהוא רואה את עצמו מול מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לבין שאדם שמרגיש את עצמו כאילו הוא נמצא לבד. כמה שאדם יותר מרגיש את עצמו מול השם, אז הוא נוהג יותר שהמעשים שלו יהיו כדת וכהלכה. הגרא בביאור הגרא שם על מקום אומר לשון יותר חריף, אומר שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה כל מעלות הצדיקים. למה הוא מוסיף על דברי הרמה? הרמה כתב זה כלל גדול מאוד צדיקים, הגרא אומר לשון יותר חריף. יש כמה סיבות, אחת מהן, הרמה כתב את הסיבה לחשיבות של הדבר הזה לפי פשטן של דברים, שעל ידי שאדם מרגיש את השם יתברך מולו, אז האדם מתנהג יותר נכון. אבל באמת יש גם סוד בדברים. הגרא בביאורו לספר הזוהר בפרשת פקודי, עמוד אחד לפני ההיכלות, אומר הגרא דבר נורא, כל רגע ורגע שהאדם חושב על השם יתברך, באים אורות אלוקים קדושים מאוד, חלקי נשמה חדשים שלא היה אותם לאדם קודם, ונכנסים בתוך נשמתו של האדם, ועל ידי זה העוצמה הרוחנית של האדם עולה, אומר הגרא, וזהו סוד הקדושה, שלעולם יפנה האדם את מחשבתו ללמעלה אל השם יתברך. כך קורא לזה הגרא, זהו סוד הקדושה. זאת אומרת, בני האדם באים ומתלוננים, אנחנו רוצים להיות קדושים, אנחנו רוצים להיות צדיקים, אבל יש ניסיונות, העולם מלא ניסיונות, וקשה לנו, קשה לנו להתרחק ממחשבות של תאווה, קשה לנו להתרחק מכל מיני דברים לא טובים. איך מתקדשים? אומר הגר"א, יש בדבר סוד. הסוד הוא כמה שיותר את המחשבה להפנות אל השם יתברך. מה פשר הסוד הזה? העניין הוא כזה, כתוב בביאור הגר"א לספר דצנות הפרק ה' דף ל"ד טור א', שכל מה שכתוב בתורה על אדם הראשון והאבות הקדושים ומשה רבנו, זה חוזר בכל דור ודור, בכל יהודי ויהודי, כי ניצוצותיהם מתגלגלים בכל דור ודור. לא בצורה החיצונית הדברים נעשים, אבל בתוכן הפנימי של הדברים זה חוזר. אז כל הזכויות שהם זכו אנחנו יכולים לזכות, והמכשולים שכתוב בתורה על אדם הראשון, המכשול שכתוב, לא שזה חייב לקרות, אבל יש ניסיון בזה. אז כמובן אנחנו צריכים לברר ככה, מה פשר החטא של עץ הדעת כדי לא להיכשל בזה. אומר הגר"א בביאור הגר"א לזוהר בפרשת פקודי, חטא עץ הדעת עניינו היה שהפרי שאותו האדם אכל גרם לו שנוצר אצלו רצון, מחשבה להכיר את הטוב והרע. כשמו כן הוא, עץ הדעת טוב ורע. קודם המחשבה שלו הייתה רק איך לדעת את הדברים הטובים, את הדברים הקדושים. נולד בו רצון לדעת, לא להיכשל, לדעת את הדברים הרעים. אבל פה טמון הבעיה הגדולה. הידיעה זה רמה מסוימת של חיבור. עצם הדבר שאדם יודע את הרע, מכיר את הרע, או חס וחלילה על אחת כמה וכמה אם הוא חושב בו והוגה בו, זה רמה מסוימת של חיבור של הנשמה אל הרע. אז מה העצה נגד זה? הפוך, שלהפנות את המחשבה אל השם יתברך, אל התורה הקדושה, שזה חיבור, מחבר את הנשמה לשם יתברך ולתורה הקדושה. המחשבה מחברת,
אומר רב חיים ויטל זצ"ל בספר שערי קדושה, זה ספר חשוב מאוד מספרי היסוד של הקבלה, כך כותב המערכו עצמו, תלמידו של האריז"ל, אומר שהספר הזה זה ספר יסודי מאוד להשגת רוח הקודש, לידיעת הקבלה, והוא אומר שם, היסוד שעליו עומד כל הבניין של הבנת הקבלה והכוחות הקבליים הוא לדעת, לדעת היטב היטב, שכמו שבעולם הזה אפשר לחבר שני דברים עם פטיש ומסמרים, בעולמות העליונים מחברים דברים על ידי מחשבות. כשהאדם חושב על השם יתברך הוא מתחבר להשם יתברך, כשאדם חושב על התורה הקדושה הוא מתחבר אל התורה הקדושה. ולצד שני אומר לדוגמה רבי יוסף קארו זצ"ל, יש ממנו ספר מגיד מישרים, היה לו מלאך שהיה מלמד אותו סודות התורה בדרך נס ופלא, והרבי יוסף קארו זצ"ל חלק מהדברים כתב מזה, הדפיסו מחלק מזה את הספר מגיד מישרים. אומר שם המלאך לרבי יוסף קארו זצ"ל מחבר השולחן ערוך, אם אדם משקיע את הראש שלו לדוגמה יותר מדי באוכל, הנשמה שלו מתחבאת למלאכים שהרוחניות שלהם היא רוחניות של אוכל, מלאכים מגושמים, מלאכים של תאוות. אדם צריך לדעת המחשבה יש לה כוח מחבר, כוח עליון, עוצמות נוראיות. לכן אומר הגרם הסוד הקדושה לחבר הכי חזק שהוא יכול את מחשבתו בהשם יתברך, בתורה הקדושה, ואז זה לא רק שהוא חושב על זה, נשמתו על ידי זה מתחברת אל השם יתברך ואל התורה הקדושה. כוח המחשבה הוא גדול מאוד. אומר הרמב"ם בספר מורה נבוכים, קרוב לסוף הספר, השכל זה המלאך שמחבר בין הנברא לבין הבורא, ובידי האדם לקבוע כמה החיבור יהיה. כמה שהאדם יותר חושב על השם יתברך אז החיבור יותר חזק, כך אומר הרמב"ם, השכל זה המלאך שמחבר בין הנברא לבין הבורא, ובידי האדם לקבוע כמה החיבור יהיה, כמה שיותר משקיע את מחשבתו בהשם יתברך ובתורה הקדושה. אז זה צריך להיות תמיד מול עינינו הדברים האלו, לדעת תמיד להרגיש את השם יתברך על ידינו. השם יתברך נמצא בכל מקום. אומר הרמב"ן, בכתבי רמב"ן יש מכתבים, יש מכתב שמתחיל תרם מעיני אני שוגג, אומר שם הרמב"ן שהקדוש ברוך הוא קרוב לאדם יותר מאשר הנשמה לגוף. הנשמה לגוף הרי זה החיבור הכי חזק, הכי קרוב שיכול להיות, זה אחד בתוך השני. אומר הרמב"ן, השם יתברך עוד יותר קרוב אלינו אפילו מזה, זה דברים מבהילים. אומר הרמב"ן בעצמו ששנים, דורות על גבי דורות שמרו בסוד מלגלות את הסוד הזה, אבל הוא אומר להיות שהוא רואה שאנשים התחילו להשתמש בטעויות, הוא מוכרח לגלות את זה. הוא כותב שלב עבונה כנוע עצי היער מפני הרוח בשעה שהוא מגלה את הסוד הזה, אבל הוא אומר שכשיודעים את הסוד הזה אז האדם זה משהו אחר, אדם מתקדש על ידי זה, לדעת את קרבת השם הגדולה שאנחנו עד כמה אנחנו קרובים להשם ברך. שמיעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם ברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה. שמיעזור שנזכה כולנו לבניין למקדש ברא בימינו אמן, ולביאת משיח תזכה ברא בימינו אמן. ואני חוזר שוב ומדגיש לכל מי לכל השומעים, חשוב מאוד להשתדל, מי שיכול כל יום בלי נדר ללמוד את ספר מסילת ישרים פרק כ"ה, זה דקות אחדות שמשנות את כל היום. גם מי שלא צריך ישועה בשום עניין, הוא חושב שהכל מסודר, תמיד יש מה להיוושע לקבל דברים יותר טובים, אבל בכל אופן תמיד ללמוד את זה, זה תמיד טוב. אם לא יכול לקרוא את זה, לפחות להתבונן במחשבתו בשני הדברים אלו, זה שהשם יתברך נמצא בכל מקום, וזה שכל פרט במעשים שלנו, מעשים, דיבורים, כוונות, מחשבות, רצונות, הכל הכל מושגח על ידי השם יתברך, ועתיד לבוא לדין לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שמיעזור שנזכה באמת להרגיש את האור האלוקי בנשמותינו, ותמיד תמיד להיות הכל כרצון השם יתברך וטוב גמור, אמן כן יהי רצון.